בשבוע שעבר התממש הסיוט הגדול של תושבי שקף ואליאב שבחבל לכיש, כשחמושים פלסטינים חטפו פועל תאילנדי שעבד בשדות. הפועל שוחרר כמה שעות אחר כך, אבל התושבים מבינים שבפעם הבאה זה עלול להיגמר באסון. כתבתנו ריקי קרמי, הייתה שם. אוטוסטרדה, איילון יותר צפוף מהדבר הזה. בלי ויזה, בלי דרכון, וחמור מזה גם בלי גדר. רק צעד אחד זה כל מה שמפריד בין ישראל לחברון. מסתכל על הרוחב. אפשר להכניס פה מסעית שלמה, אוטובוס שלם של ילדים. כבר כמה חודשים שתושבי אזור קו התפר בחבל לכיש סובלים ממכת גנבות קשה, אבל רק בשבוע שעבר התממש הסיוט הגדול ביותר שלהם כשחמושים פלסטינים חטפו פועל תאילנדי שעבד בשדות מושב שקף. נתנו לו כמה בוקסים בבטן, זה מה שהוא אמר, ירדים סכינים, לא, אין לו ברירה, הרים ידיים, הוא נורא נבהל, והוא לא ידע מה קורה איתו, הם לקחו אותו, הכניסו אותו בשניות לתוך אוטו, שמו לו כיסוי ראש, והובילו אותו. אחרי כמה שעות הוא שוחרר וחזר בכוחות עצמו אל שדות המושב. Now, today you spray the outs. הפעם זה נגמר רק בכמה שריטות ורכב חקלאי שנגנב, אבל התושבים הבינו שזה היה יכול להיגמר אחרת. כבר נרצח אצלנו משהו כמו 20 שנה, חקלאי שיצא עם טרקטור לרסס בקרמים. וחיסלו אותו על הטרקטור. כולם חיים פה בידיעה שיש גדר שהיא עובדת, ובעצם הגדר היא בכלל לא קיימת. עכשיו האשליה התנפצה. גדר הביטחון שהוקמה לפני כחמש שנים הייתה אמורה להגן על התושבים, אבל חלקים ממנה קרועים או פשוט כבר לא קיימים. כל הדברים האלה זה היו אינדיקציות שהיו מקפיצות את הכוחות. אני נוגעת, לא עובד. לא, מסתכלי, זה לא יכול לעבוד, הכל חתוך, הכל הרוס לחלוטין. זאת אומרת, אני יכול לעבור עכשיו. עובדתית, אנחנו נמצאים פה, אף אחד לא הגיע כבר כמה זמן? עוד מעט חצי שעה? הולך פרוסות פרוסות, כמו סלם. לוקחים את הקבל אינפורמציה, אחרי זה ייקחו את הקופסאות החכמות, אחרי זה יתחילו להעיף מפה את הגדר ואת העמודים לפלדה. חייך, יישאר פה אולי רצועת בטון בתוך כמה זמן. פטרולים לאורך הגדר יש, אבל לא מספיק, וכרגע אין מישהו או משהו שיסתום את הפרצה. אני צריך בשביל לא לסכן את החיים שלי, לא לרסס, רק בשעות החמות, לגרום נזק לקרמים שלי. איך גונבים גדר ביום אחד? 2.5 קילומטר, זה לא ביום אחד, זה לקח חודשים. עד שהם פירקו 2.5 קילומטר של גדר. איפה היה צהל? בינתיים הם נאלצים לחיות בפח התמידי ובחוסר אונים, עד שמישהו יתעורר, ועדיף כמה שיותר מהר, כדי שלא יהיה מאוחר מדי. אנחנו מופקרים, פשוט מופקרים. וזה מאוד לא נעים ללכת לישון בלילה בחשש שאולי תיכנס לפה איזה חוליה ותנסה להרוג אותנו.